תרגול פשוט לפריקת מתח וסטרס מהגוף ומערכת העצבים לאחר שהייה בממ"ד. בשלב הראשון נבנה את המתח. נדחוף את כפות הידיים כלפי הקרקע, נעלה על קצות האצבעות וניקח נשימה גדולה. בשלב השני נפרוק את המתח, ניפול על העקבים וניתן לכל הגוף להיות ממש כמו קפיץ כזה. ננער אותו מהכוח של הנפילה וניתן לכל המתח להתנער החוצה. בשלב הראשון אנחנו רוצים להרגיש את המתח בשרירים, בגב, בשוקיים, בשרירי הנשימה. בשלב השני אנחנו פשוט רוצים לשמוט ולשחרר בבת אחת את כל המתח שנבנה, יחד עם העקבים שנופלים על הקרקע, ניתן לכל הגוף להתנער ולהשתחרר. כשאנחנו שומעים אזעקה ונכנסים לממ"ד, מצד אחד הגוף מתמלא באדרנלין וקורטיזול והמון אנרגיה שמכינה אותנו לתנועה, להילחם או לברוח, ומצד שני אנחנו רק יושבים בממ"ד, אז המתח הזה לא משתחרר לשום מקום. ולכן כשאנחנו יוצרים את המתח ופורקים אותו, אנחנו בעצם מאפשרים לגוף להשלים את המעגל ולא להישאר עם המתח הזה צבור בתוכו. ככה אנחנו יכולים לשמור על שפיות יחסית בתוך הסיטואציה ההזויה הזאת. שדרוג קטן שיפרוג המתח מהגרון זה להוציא את צליל סמך בפולסים קצרים יחד עם הניעור של הגוף. 2-3 דקות כאלה, זה הכל, יכולים לגרום לכם להרגיש נפלא.